שאת אחותי. וגיסתי! אנחנו אוהבים אותך ומאחלים לך המון שנים יפהפיות כמוך. וגיסתי! היי דפנה, מזל טוב משוויץ. דפנה, החברה הכי אופטימית בעולם. מזל טוב. דפנה, ברכה ממני, שרציתי להגיד לך שאת הבחורה עם הלב הכי גדול והכי נדיב, ושיהיה לך מזל טוב. ודפנה היקרה, המון מזל טוב עד 120! דפנה היקרה, גיסתי, אני מאחלת לך שפע של בריאות, שגשוג, הנאות, הצלחות, הגשמת חלומות, באהבה רבה, לכבוד יום הולדתך ה-50. דפנה מתוקה. אני מכיר אותך כבר בערך 30 שנה. קודם כל הקמתם משפחה נהדרת. אז אני מאחל לך קודם כל המשך זוגיות כזאת מנה, המשך כוח ומרץ בריצות והאירוח של המשפחה. בכל זאת אני אוהב אותך הרבה בסדר. דפנה גיסתי, אוהבת ומחבקת, עם המון ברכות להולדתך ה-50, מעריכה את היכולות ואת היצירתיות שלך, אוהבת ממך. דפנה חמודה, כל הברכות מכל הלב וכל הבריאות שבעולם, ושיהיה לך הרבה נחת מהילדים ושתמשיכו להיות שניכם מאושרים. דפנה, דודתי היקרה, מזל טוב ליום ההולדת, 50. רציתי לאחל לך שתהיה לך שנה מדהימה, כיפית ומלאת אהבה כמו שרק את יודעת לעשות. תמיד את משרה עליי אופטימיות כזאת ואור שאת לידי, ואני מודה לך על זה. אוהבת אותך המון. שיקות. מזל. דפנה, אוהבים אותך. שיקה? דפנה, אוהבים אותך. Love you. Happy birthday. היקר שאת בריאה וחזקה ומקסימה. היי, הבת הגדולה שלי, הגדולה, הגדולה, הגדולה. שלום לדפנה מארץ הקור, לאמא הנהדרת, לחברה הטובה, למרתונית, לאתגרית. יש לך משפחה נהדרת, יש לך חיים ממש כיפים נראה. מאחלים לך פה מרחוק אבל מקרוב ללב עוד הרבה שנים של שמחה ושל נחת ממשפחה ומילדים, ושנראה אותך הרבה. דפנה היקרה והאהובה שלנו, ספורטאית המעוללת, מלכת החיבוקים הענקיים, מלאה אנרגיה ומחדשי הכוחות. מאחלים לך לרגל יום מיוחד זה המון מזל טוב. שולחים לך 1000 נשיקות, המון בריאות ואושר. אוהבים אותך מאוד, אני והילדים.